מה שיש לנו בעצם זה מסגרת אלומיניום רגילה לחלון שהוזמנה מאיש אלומיניום לפי מידות מדויקות. יש את הפאזה, את הפרופיל הרגיל של רשת. ביקשתי את הפרופיל הכי זול שהוא יכול לתת, לא היה לי אכפת מהצבע. הוא הכין בשתי מידות, אחת מיועדת לרשתות לציור של A3 ואחת מיועדת לרשתות של ציור A4. מה עוד חשוב לציין, המחיר של כל אחת מהם היה פחות מ-100 שקל, אבל מאוד קרוב לזה. מאחורה, בגלל שזה פרופיל זול, יש שתי ברגים. זאת אומרת שכאשר משחילים את הרשת כדי להניח את המסגרת על משטח חיתוך כדי לא לשרוט את השולחן, אם תסתכלו מקרוב, זה שורט. ועשינו פה טעות אתמול כשהשחלנו. מה עוצמת המתיחה ואיך זה נראה, אני אדגים. השחלנו אתמול את רשת A4 שלנו. ההדפס מוכן מויניל, ויניל לגיהוץ, נחתך ידנית. היה מקומט לגמרי, כי כבר השחלתי לחישוק רקמה, הוצאתי. השחלנו בעזרת צרוך גומי רגיל של רשתות. כמו שאתם רואים זה מתוח היטב. שנייה אחת, אני אנסה להדגים את זה בפוקה של זה. מתוח חזק, מצלצל, לפי דעתי יופי של עבודה. ושימושי רב פעמים וכל מה שצריך.